מה חדש במערכות אוטונומיות? בואו להכיר את החידושים המרכזיים בגרסה 22A. על מנת לבחון תרחישים שונים, ניתן לחבר את המודל שלנו לסימולטורים כגון Unreal Engine או Gazebo. אחד הכלים המשמעותיים שהוספו ב-22A הוא ה-Cuboid סימולטור, שהיה קיים עבור מודלים של Automated Driving ו-UAV, וכעת הוא גם אפשרי עבור רובוטים ניידים. סימולטור זה מאפשר לבנות תרחישים עבור רובוטים, למדל סנסורים כמו GPS, INS וענן נקודות מליידר, ולשלב את הקריאות שלהם בחוג הבקרה. בדרך כלל שמתחילים להשתמש בכלי, מתחילים ביצירת אובייקט של Rigid Body Tree. יש כמה דרכים ליצור אובייקט זה. לבנות את המודל באופן ישיר, להווה מודל מוכן מקובץ חיצוני, או לקחת אובייקט קיים מתוך Robot Library. בגרסאות החדשות הורחבה ספרייה זו בצורה משמעותית, והוספו שלל מודלים של רובוטים שונים. בנוסף, בגרסה 22A נוספה Data Support Package המכילה את המש דאטה פיילס שמקושרים לאותם אובייקטים. עבור פיתוח של זרועות רובוטיות הוספה אפליקציה חדשה, Inverse Kinematics Design App, אפליקציה אינטראקטיבית המאפשרת למשתמשים לקבוע איפה הרובוט נמצא, לתכנן wave point וטראג'קטוריז בשימוש בקינמטיקה הפוכה. המשתמש יכול להגדיר את המקום והאוריינטציה של הרובוט באופן ישיר, ליצור קונפיגורציות, לנער עם מספר רב של אילוצים במקביל ולבדוק התנגשויות עם אובייקטים בסביבה. לבסוף, ניתן להווה את המידע למטלאב Workspace. בגרסה 20B שוחרר UAV Toolbox, התומך ביישומים עבור מערכות מוטסות אוטונומיות כגון מלטים ורחפנים. הכלי מכיל סט אלגוריתמי UAV, מודלים מנחים שמטרתם לבחון את אלגוריתם האוטונומיה כבר בשלבים ראשונים של הפיתוח, בלוקים לעקיבה אחר נקודות ציון ועוד. הכלי מאפשר לסמלץ תרחישים בשימוש בסימולטורים כמו Cuboid ו-Unreal Engine. הכלי תומך בפרוטוקולי תקשורת שונים, וכמו כן מאפשר התחברות ופריסה לחומרה של הטייס האוטונומי של PX4. בנוסף, קיימת אפליקציה אינטראקטיבית Flight Log Analyzer App, המאפשרת היוו נתוני טיסה, ויזואליזציה וניתוח של נתונים אלו. בגרסה 22A נוספה אפליקציה חדשה בשם UAV Scenario Designer App. אפליקציה זו מאפשרת תכנון אינטראקטיבי, ויזואליזציה וסימולציה של תרחישי UAV באמצעות הגדרת פני שטח, פלטפורמות שונות וסנסורים. ניתן לייבא, לייצא, ליצור ולערוך תרחישים, מסלולים ואובייקטים שונים בזירה. עדכון משמעותי נוסף הוא שכעת ניתן לבצע סימולציות Hardware in the Loop עם הטייס האוטומטי של P-Hawk, מה שמאפשר לבחון את האלגוריתמים על החומרה לפני ביצוע ניסויים בשטח. לגרסה 22A מצטרף כלי חדש בשם Roadrunner Scenario, המאפשר יצירה ובחינה של תרחישים עבור סימולציית נהיגה אוטומטית. כעת ניתן לבצע קו-סימולציה עם Roadrunner באמצעות מודלים של MATLAB וSimulink. Roadrunner Scenario הוא עורך אינטראקטיבי המאפשר לתכנן תרחישים להדמיה ובדיקה של מערכות נהיגה אוטומטית. הוא מאפשר להוסיף רכבים, נתיבים, מסלולים, להגדיר לוגיקה ולהגדיר פרמטרים של התרחישים, התחברות לסימולטורים אחרים וביצוע קו-סימולציה. ניתן להציע את התרחישים שנבנו ל-Open Scenario. אותם תרחישים שיוצאו כ-Open Scenario יכולים לשמש לאחר מכן בסימולטורים אחרים, כמו ה-Driving Scenario Designer App שנמצאת ב-Automated Driving Toolbox. משתמשים יכולים לבחור בין שחקנים מובנים, או לתכנן בעצמם את השחקנים שבסימולציה באמצעות MATLAB, Simulink או Carla. אז למה אתם מחכים? תורידו את הגרסה החדשה ותנסו זאת בעצמכם.